50% מהעולם מחזיק את הטלפון ככה. 36% מחזיק אותו ככה עם היד מתחת, ו-15% זה ההורים שלנו. שתי הידיים על הזה, נותנים ככה את הביצוע. כשאתם עושים דיזיין לפאנל שלכם, אם זה לא בראש מעייניכם, אז אתם בברוך, מאחר שככה אנשים מחזיקים את הטלפון. אתה רוצה לקבל ממישהו קליק? כשהוא ככה בטלפון, מה אתה שולח אותי לפה? בחיים אני לא הקליק. אתם רוצים לראות? כמה לא מקליק? קודם כל, אלה זורי לחיצה. כמה לא מקליק? הנה החברות הכי טובות בעולם. כל החצי המסך העליון זה להשכרה בלבד. להשכרה בלבד. אני באמת יכול לעשות פה מה שאני רוצה, אפשר לקבור גופות כאן, כי אף אחד לא יהיה פה. אף אחד לא יהיה פה. אתם רוצים לעשות פרפורמנס מרקטינג בצורה מודרנית? אז תבנו את האתר למובייל. אתם רוצים כל כך בכסף על אקוויזישן והמשכורות? לא תייצרו אתר שאפשר להמיר ממנו? הנה היום הפאנל של גסטו. גסטו, חברת HR ופיירול מנג'מנט, אחת הגדולות בארצות הברית, סטארט-אפ באמת באמת מדהים, שהיה לנו זכות לעבוד איתו הרבה שנים, זה הלנדינג פייג' של הדיסקאברי. אם אני הולך לגוסטו.com, אני לא מגיע לפה. אבל מאקוויזישן מגיע לפה. אתה מגיע אל הלנדינג פייג' ותראו מה כתוב. זה כל כך זה. See how easy payroll and benefits can be. לא the number one, לא, אין פה אפילו sign up, אין פה CTA בכלל. מתחיל לשאול אותי שאלון, תראו כמה זה אופטימייז לסמפו. זה לא קטנצ'י כזה, תכף תראו איך זה נראה פעם. שואל אותך כמה שאלות של qualifying, אוקיי? First thing first, see how easy. Bigger fonts, bigger buttons, bigger visual, engaging, playful. אני כאילו משחק פה בכלל, אני לא צריך לגלול. אני לא צריך לגלול, הכל מופיע לי מעל הפונד, מעל הפולד, ולפי השאלות זה עובר. ובסוף אני נרשם אחרי שאני שואל כמה שאלות. הרעיון אגב שהשאלון מופיע לפני הסיינאפ, הוא לשפוך אור שכנראה אין ליוזר. תן דוגמה. גוסטו למשל זה פלטפורמה לפיירול. בקריאיטיב כתוב פיירול. אני מגיע ואז הוא שואל אותי בשאלון, אתה צריך גם דנטל ואינשורנס ופיי טיים אוף? ואם אני עיקר, אני אומר, בוא'נה, יש להם גם את זה ואת זה ואת זה. לא ידעתי את זה. אבל מהשאלה, אני מבין שיש להם את זה ואת זה ואת זה ואת זה. אתה צריך לשלם, אתה צריך הלוואה, אתה רוצה חינם, אתה צריך לדבר עם מישהו. כאילו, שאלות כאלה שעוזרות גם לעשות קואליפיקציה. דוגמה מאוד, מאוד, דוגמאות מאוד נחמדות פה, תנו לכם כזה בריז על העיניים, אוקיי? כמה רוצים את המייל שלך, כמה רוצים שתרשם, תיגש ישר לתוך הפרודקט לקבל את הvalue, אוקיי? Get started, it's free. Create a website for success, get started, no credit card required. Enter your email address, get started, free forever, no credit card. זה הכל חברות שהן ברור שיש מוניטיזציה מאחורה, כן? Squarespace גם, can get started, start your free Squarespace, trial today, Miro where teams get work done, מבקשים את ה-work email, חכם, sign up free. אוקיי, רוצים לדחוף אותך כמה שתי לתוך המוצר לקבל את ה-value הזה, אוקיי? אז זה פאנל, זה סוג אחד של לגשת לפאנל. כלומר, בוא נשיג את הבן אדם פנימה, בלי קרדיט קארד, בלי קומיטם, בלי קומו נביא אותו למוצר, אני במוצר, אני ממיר אותו, אוקיי? דוגמה שנייה, אני במוצר, יהיה לי קשה להמיר אותו, אני אמיר אותו דרך הפאנל. או שאתה אומר לאנשים מה הולך לקרות בתוך המוצר שלך, בצורה אינטליגנטית, או שאתה פשוט מראה להם מה הולך לקרות בתוך המוצר שלך בצורה אינטליגנטית. Educate people about your product benefits in a personalized way to highlight product fit. באמצעות קוויז. 63% מחברות ה-B2B הכי גדולות בעולם, וזה באמת הלוגים שאתם חושבים עליהם, בלי להשאיר אף אחד בחוץ, יש קוויז בסיינאפ. לכמה פה יש קוויז בסיינאפ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, אתה רק השתעלת, לא נספור. 6%. 6% זה מי שפה יש קוויז בזה, אבל הבנצ'מרק הוא מעל 60. אוקיי? הרעיון פה הוא לעשות קואליפיקציה, פלוס קצת לבנות אינטנט במהלך תהליך ההרשמה. אז ראינו את זה עם גסטו, וגסטו בעצם היו הגיני פיג של הניסוי הזה. הפאנל שלהם פעם, זה הדבר הכי מכוער שיש. הנה, תראו את הדבר הזה. אם הפאנל שלכם נראה ככה גם עכשיו, אז צומח, סתם. אז אני מגיע לפה, תראו את זה, זה פשוט נורא. קודם כל, יופי, ראיתי קריאיטיב, לחצתי. אני מגיע פה ללנדינג פייג', גד גסטו סטארטינג, תראו את זה. מה זה הפמפו הזה? אני צריך עם הזרת ללחוץ פה כדי לתת את הפרטים. ב', למה שאני כאילו לא רוצה, אני לא הבנתי כלום, נתניה אמר לי את המחיר, הכל זה גרסת הדסטופ, זה גרסת המובייל של הדסטופ חד משמעית, אוקיי? הלכנו איתם לתהליך של קוויז, הפכנו את הפאנל, ראיתם את זה, כן? זה הדוגמה שראינו קודם, אני מגיע ללנדינג פייג', הכי סם אופטימייז שיש, Are you setting up for a new business? למטה קצת social proof ושיט כזה. Yes.
עובר לשאלה הבאה, how many people do you have on your team? חשוב. Do you plan hiring employees in the next 6 months? How soon are you looking? למה זה בשביל הסיילס אם צריך? האם אתה צריך עוד משהו? וואו, יש להם עוד דברים. One moment, please. כאילו זה חושב. We could be a great fit for your business. כאילו מישהו אמר, we could not be, אבל בסדר. אוקיי? ואז מבקש, we could not be a great fit for you. ואז אתה נרשם, אחרי כל הדברים האלה. הנה התוצאות. 70% increase ל-free trial, שזה הכי counter-intuitive שיש. כי אפשר היה לדמיין שאם הוסיפו פה friction, ה-conversion rate ירד. וזה לא קרה, הוא עלה. 70%, וכתוצאה מכך 50% decrease בקק, הצ'אנל נהיה פרודקטיבי. כאילו נהיה יעיל, efficient, אפשר לעשות scale.